טוב, בסדר, אז. אוקיי, אז טוב, אנחנו נתחיל מהשלב הראשון בעצם שהיה לנו בתהליך הזה. אנחנו קודם כל נסתכל על הכל ברמת, באיזה high level כזה, ונצלול כל פעם פנימה לעוד חלק של התהליך. אוקיי, אז. טוב, אנחנו נשים פה ריבוע, או, הנה. אוקיי, אז טוב, התהליך שלנו מתחיל מהדבר הזה, שזה נקרא הקליינט, אוקיי? הקליינט זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות דפדפן, ברוב המקרים, זה יכול להיות מכשיר מובייל, זה יכול להיות עוד שלל דברים, אבל בגדול הקליינט במקרים שלנו זה הדפדפן, זה נקרא קליינט, זה נקרא פרונט-אנד, זה עוד מילה שמשתמשים בה, זה נקרא צד לקוח בעברית, אוקיי? זה בעצם מפה מתחיל התהליך. מה עשינו? הכנסנו איזושהי כתובת, אוקיי? שהכתובת הזאת נקראת URL, אני חושב שאתם מכירים, שמעתם, ולחצנו Enter. אוקיי? הכתובת הזאת הגיעה למשהו שנקרא שרת, ראיתי שיש פה שרת, כן. חצים יש פה? כן, מעולה. אוקיי. חץ ענק. אוקיי, אז ברגע שלחצנו על זה, על פייסבוק, הגענו בעצם לשרת של חברת פייסבוק, אוקיי? הוא עשה לעצמו את הבדיקות שהוא צריך, הוא אמר, אוקיי, מה ביקשו ממני? את facebook.uri.clar, והוא בעצם החזיר תשובה, אוקיי? סבבה, אז, תודה. טוב, לאט לאט אני אשלוט בדבר הזה יותר. אוקיי, זהו, השרת החזיר לנו תשובה, שנראית ככה, אוקיי? זה בעצם התשובה שהוא החזיר, וזה הדף שאנחנו רואים. זה ככה ברמה הכי גבוהה. עכשיו נתחיל לצלול קצת פנימה, אוקיי? טוב, אז דבר ראשון, אני כתבתי www.facebook.com. איך בעצם החץ הזה ידע לאיזה שרת להגיע? איך הוא ידע בעצם לאיפה הוא רוצה להגיע? אז בדרך לפה, נזיז את זה קצת, כי בדרך לפה יש לנו עוד שרת, אוקיי? שרת קטן, כי הוא הרבה פחות מעניין. סבבה, השרת הזה נקרא DNS server, אוקיי? DNS. DNS זה Domain Name Server, אוקיי? בעצם נקרא רק DNS, וזה בעצם שרתים שפזורים ברשת, והם יודעים לעשות לנו את ההמרה מ-facebook.com לאיזושהי כתובת שהיא מספרים, שהיא נראית יותר כמו, לא יודע, 10.80, כתובת כלשהי, אסופה של מספרים, בדיוק, שזה נקרא IP, אוקיי? אז בעצם השרת הזה הוא עושה לנו תרגום בין השם לבין משהו שנקרא כתובת IP, שכתובת IP זה איזשהו מספר מזהה חד-חד ערכי שיודע לזהות מחשב מסוים ספציפי שיושב איפשהו. אלן? מה השם רק? דניאל. סבבה. אוקיי. אז בעצם השרת DNS עשה לנו את התרגום מפייסבוק.com לאיזשהו מספר, הוא יודע עכשיו להגיע למחשב הספציפי הזה, בסופו של דבר שרת כמו שאתם רואים, זה פשוט מחשב, אוקיי? שלא יהיה איזה שהן אשליות שמדובר באיזה משהו, מדובר בסופו של דבר במחשב. אז ה-DNS שלנו ידע להביא אותנו למחשב הספציפי הזה, מן הסתם לפייסבוק יש עשרות, מאות, אלפי מחשבים כאלה, אוקיי? אבל
כולם זהים במשהו אחד. כולם זהים בזה שמותקנת להם האפליקציה של פייסבוק, אוקיי? עכשיו, שאני אומר, אוקיי. אז שאני אומר מותקנת להם האפליקציה של פייסבוק, זה נשמע משהו כבד, אבל נגיד במקרה של פייקבוק, אוקיי? שזה האפליקציה למי שלא היה ב... בערב חשיפה, אנחנו הולכים ללוות אותנו בקורס הזה, אפליקציה שנקראת פייקבוק, שזה סוג של חיקוי פייסבוק זוז שאנחנו הולכים לבנות. אז במקרה של פייסבוק, של הפייקבוק שלנו, מדובר בתיקייה, אוקיי? תיקייה שיש תחתיה עוד תיקיות ועוד תיקיות, ובתוך כל תיקייה יש קבצים, אבל בגדול זאת האפליקציה, זה פשוט תיקייה עם קבצים. וכל קובץ כזה זה קובץ טקסט, אוקיי? כתוב פה פשוט טקסט, ואתם... עוד לא יותר מדי זמן, תדעו לקרוא את הקבצים האלה ולהבין את הטקסט. אבל בגדול כך נראית האפליקציה, מדובר בתיקייה שיש בתוכה קבצים. אז מה שמשותף לכל המחשבים האלה שהם השרתים של פייסבוק, שמותקנת עליהם האפליקציה של פייסבוק. אוקיי, גם איזה שהם קבצים שיודעים לעשות את מה שפייסבוק עושה. אוקיי, אז... גם ככה. שהוא מחק לי כבר הכל. אוקיי. סבבה. בסדר, אז עכשיו הגענו למחשב הזה, והוא בעצם מחזיר לנו את התשובה. זה קצת פשטני, בואו נרד עוד דרגה אחת לעומק. באותה מידה שהלכתי פה לסלש אורי קלר, יכלתי ללכת לסלש אלכס סעדון, יכלתי ללכת ל... ואורי קלר למשל זה דף של בן אדם, אוקיי? יכלתי ללכת לסלש זיכרונות ילדות באילת, נכון? זה הקבוצה החמה עכשיו. כן, כן, אני הצטרפתי לכפר סבא בתמימותי, וזה גם מציף לי. תכף הוא זה. אז אוקיי, אז בעצם יכול להיות הרבה דברים, נכון? אז בעצם איך פייסבוק יודע לתת לי את הדבר שאני רוצה? ו... אז אוקיי, אז בואו ניקח את זה שלב אחד קדימה. הגענו למחשב הזה, שהוא בעצם שרת של פייסבוק עכשיו. בתוך המחשב הזה, שוב, זה מאוד תלוי באיזה שפה שרת של פייסבוק כתוב, בכל שרת זה בצורה אחרת, פייסבוק ספציפית כתוב ב-PHP, שזה שפת שרת, אנחנו בקורס הזה הולכים ללמוד רובי, שזה שפת שרת אחרת, פייתון אולי צריך לשמוע או ללמוד, מי שבשיקודס זה עוד שפת שרת, ג'אווה זה שפת שרת, אז ככה כל המילים האלה שאתם צריך לשמוע, אז... מדובר בשפות שרת שונות שבעצם עושות אותו דבר. אוקיי. אז הגעתי לשרת של פייסבוק. איך הוא יודע בעצם לשלוח אותי למקום הנכון? ברובי, ספציפית, יש קובץ שנמצא בתוך תיקיית קונפיג והוא נקרא routes. הקובץ הזה הוא קצר, כל מה שאתם רואים פה זה, זה סתם, זה הערה. אני הולך למחוק את זה. ספציפית פה, בגלל שזו אפליקציה מאוד פשוטה כרגע, הקובץ הזה הוא, יש בו שלוש שורות, אוקיי? והשורות האלה בעצם יודעות להגיד לי, תתרגם את ה-URL הזה שהגיע אליי, תתרגם את זה בתשובה הנכונה, במקום הנכון. אז למשל, נניח, הגעתי לפייסבוק, אוקיי? אז אם אנחנו מדברים על ה-URL, דיברנו על ה-URL מקודם, אז יש את החלק הראשון, שזה הדומיין, שהוא יודע להגיד לי לאיזה אתר בכלל אני הולך, נכון? פירשנו אותו באמצעות השרת DNS. עכשיו, החלק השני, כל מה שמגיע אחרי הסלש, זה לחלוטין פנימי של פייסבוק. הגעתי כבר לפייסבוק, כל דבר שאחרי הסלש הראשון, ככה הם יודעים להגיד מה אני רוצה לקבל בתוך האפליקציה שלהם. אוקיי? אגב, סליחה, הייתי צריך לפתוח בזה. כאילו, אתם רואים, זה כזה קצת אסוציאטיבי, ואנחנו נכנסים ועוברים, אם יש לכם שאלות בכל שלב, אז תעצרו ותשאלו, ואנחנו נדבר על זה, בסדר? אין טעם. או שאני אגיד לכם שזה קצת עמוק מדי, או שאני אגיד לכם שאנחנו נתעסק בזה בהמשך. סבבה, נעולה.
אוקיי. אז כמו שיש אצלנו את הקובץ ראוץ הזה, שיודע להגיד, לקחת איזשהו URL ולתרגם אותו למקום שאליו אני צריך להגיע בתוך האפליקציה, גם לפייסבוק יש משהו כזה. אז בוא נסמן רק את הקובץ ראוץ הזה שלנו. אז קומפוננט, אפשר לשנות את השם, כן. ראוטר, סבבה. אז הדבר הזה הוא נקרא הראוטר של האפליקציה, הוא בעצם ידע לקבל URL ולפרש מזה, כמו שאמרת כבר 10 פעמים, לאיפה אני רוצה להגיע. מגניב. אוקיי, עכשיו. של מי הסרבר הראשון? הסרבר הזה? זה סרבר של... נגיד חברות כמו GoDaddy למשל, צריך לשמוע על זה, GoDaddy זה... איך? גוגל, כן, יש, אני בטוח שיש מיליון חברות שיש להם שירותי DNS. כן. אז יש באמת אין סוף חברות שהן מציעות שירותי DNS, The Wix לדעתי, יש גם שירותי DNS, יש באמת המון, זה פשוט חברות שהן מציעות את השירות הזה של לתרגם... יש להם איזה שהם רישומים כאלה עצומים של מיפוי בין שם לבין מספר, והם יודעים להגיד את זה. אוקיי, אז עכשיו הגעתי לראוטר והוא נגיד ידע להגיד לי סלש הדבר הזה זה כנראה שם של בן אדם, אני רוצה להגיע לחלק באפליקציה שמתעסק בפרופילים של אנשים. אבל איך הוא יודע להגיד, להביא לי את הפרטים שלי? כי נכון, כל עמוד פרופיל בפייסבוק נראה אותו דבר. אם אני אכנס עכשיו לכל אחד מהדפים שלכם, יהיה פה תמונה, יהיה פה תמונת קאבר, יהיה פה דברים, כל הדברים האלה, זה נראה בדיוק אותו דבר לכל היוזרים. אז איך פייסבוק יודע להביא לי את הפרטים שלי? אז פה נכנס משהו שבטח שמעתם עליו. קודם כל, שנייה, אני אוסיף פה עוד איזה קומפוננט, אוקיי? שהקומפוננט הזה נקרא קונטרולר, אוקיי? הראוטר אמרנו הוא יודע להביא אותי למקום המתאים באפליקציה שיודע להתעסק בבקשה שאני ביקשתי, אז הדבר הזה לפחות ברובי, שזה מה שאנחנו נלמד, נקרא קונטרולר. עכשיו הגעתי לקונטרולר מסוים שיודע להתעסק בדפי פרופיל של אנשים. עכשיו הקונטרולר הזה מאיפה הוא שולף את הדאטה? יפה, הקונטרולר שולף מדבר שנקרא דאטאבייס, DB, קיצור של דאטאבייס. ואם צריכים לראות דיאגרמות, אז בדרך כלל זה באמת הסימן הרשמי של דאטאבייס. אוקיי, אז בואו נעצור שנייה, דאטאבייס זה מילה גדולה, צריכים בטח לשמוע אותה הרבה פעמים, אבל אלן, אלן. בסדר, בסדר גמור. טוב, אז לטובתך בני אני אעשה את הסקירה הכי זריזה בעולם ב-20 שניות של מה שדיברנו עליו עד עכשיו. בגדול השיעור עוסק במה שקורה מהרגע שלוחצים enter כאן ועד שמקבלים את התשובה הזאת, אוקיי? התחלנו כאן, לחצנו enter, עברנו דרך שרת שנקרא DNS, שהוא ידע לתרגם את הכתובת שביקשתי ולהגיד לי, אתה מחפש את פייסבוק? אני אביא אותך לשרת של פייסבוק, הגענו לשרת של פייסבוק. בתוך השרת של פייסבוק יש קומפוננטה שנקראת ראוטר, שידע להגיד לי, אתה מחפש את אורי קלר, זה בן אדם, בוא אני אקח אותך לקונטרולר, שהוא ידע להתעסק בבקשות לפרופילים של בני אדם, וזה מביא אותנו למה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. הקונטרולר הזה שיודע להתעסק בבקשות לפרופילים של בני אדם, צריך לשלוף את המידע על הבן אדם הספציפי הזה, והוא עושה את זה באמצעות הדאטאבייס. אוקיי, אז מה זה דאטאבייס? מישהו יודע, יכול לזרוק קצת כיוונים. זה עוד נתונים, פשוט נתונים שמסודרים בטבלאות. יפה, זו הייתה הגדרה ממש פשוטה וקולעת. נתונים שמאורגנים בטבלאות, יש גם דאטאבייסים שהם לא בטבלאות, אבל נכון, לא, אני אישית לא יצא להתעסק בכאלה, יותר מדי בחיי. לא, אני אתעסק.
כן. אז זה גם משהו, אבל רוב, אני לא יודע, לא אגיד באחוזים, כי זה קשקוש, אבל רוב הדאטאבייסים בעולם הם באמת מה שנקרא טבלאים, שזה באמת טבלאות, כמו שאתם מכירים, טבלת אקסל פשוטה. אז רגע, היה לי פה איזה קישור. סבבה. אז בואו נתחיל ככה לדמות את איך נראה הדאטאבייס של פייסבוק, וכמו שאתם רואים את הטבלה הזאת, זה ממש נראה כנראה משהו כזה, אוקיי? יש להם טבלה, למשל, שנקראת טבלת יוזרס, שהטבלה הזאת מחזיקה את כל היוזרים של פייסבוק. יש בה, אני לא יודע, כמה יוזרים של פייסבוק? כמה... חצו אותם יד, אבל... מזמן, לא? לא. אתה עמדת את התשובות? כן. איזה חצי שנה. אני עוד לא בגוגל. אוקיי, אוקיי. אז הנה, תכף מי שספק את התשובה. בכל מקרה, זו טבלה שיש בה כמה מיליארד רשומות, אוקיי? או מיליארד, או כמה... הרבה מאוד רשומות, אבל כל רשומה נראית אותו דבר. זה שורה, לכל יוזר יש איזשהו ID, שזה המספר המזהה שלו, יש לו שם פרטי, יש לו שם משפחה, יש לו תמונת פרופיל, שזה כנראה אולי קישור לאיפה שהתמונת פרופיל נמצאת, יש לו cover photo, שזה גם כנראה קישור לאיפה שהתמונה נמצאת, יש לו about, שפעם שפייסבוק התחיל, נראה לי about זה היה איזו שורה פשוטה, אבל עכשיו about זה כבר איזה מיליון דברים, אז כנראה שהאבאוט זה כבר איזושהי טבלה משלה, אבל... בוא נשמע. זה קפט כאילו מזה. כן, כן. בתוך האבאוט יש את השם ו... בדיוק. בתוך האבאוט אני מניח שזו טבלה שיש בה... Work and education, places you've lived. והכל האלה מתחת לאבאוט. באותו דאטאבייס של האבאוט. כן. מתחת לאבאוט כולם. כאילו הוא הראשים ומתחתיו יוצאים. זה אפשרי. כן, כן, נגיד, בוא נזרום. בלבל הזה זה הכל כישורים, ושום דבר זה לא מילה. לגמרי, לגמרי. אז הנה, אז בוא נזרום בכיוון הזה, אוקיי? בוא נניח, יש לנו טבלת יוזר, ויש בה באמת את השדות האלה. אמרנו שהאבאוט זה לא שדה, אלא זה... בוא נגיד שזה נקרא אבאוט ID, אוקיי? האבאוט ID שלך זה 1, או סתם, לא 1, נגיד אתה יוזר 1, והאבאוט ID שלך זה 20. יש לנו עוד טבלה שנקראת About, נניח, אוקיי? גם בה יש ID, ובואו נסתכל על רשומה שה-ID שלה הוא 20, שזה ה-About של היוזר הספציפי שלנו, אוקיי? בואו נראה מה יש פה ב-About. אוקיי, אז יש פה, נגיד, איפה אתה עובד. אז Front-end Team Leader at FITEC, סבבה? עכשיו, FITEC, אתם רואים, זה קישור למשהו אחר. לאיזושהי חברה, נכון? או עמוד, נגיד פיטק במקרה הזה זה עמוד פייסבוק, אוקיי? אז יש לנו כנראה עוד טבלה, בוא נגיד, לא יודע, קומפני, אוקיי? והקומפני הזה, אז במקום קומפני זה יהיה קומפני ID, כי לחברה הזאת יש עמוד פייסבוק, והקומפני ID הזה יכול להיות, לא יודע, 2340, וזה בכלל קישור למשהו אחר, בעוד טבלה, אוקיי? שהטבלה נקראת נגיד Pages, אוקיי? ובטבלת Pages יש ID, נגיד ID 2340, והשם שלו זה Fit, סבבה? אז אתם מתחילים להבין פחות או יותר איך נראה דאטאבייס, זה אסופה של מלא מלא טבלות שיש ביניהן קישורים, הכישורים האלה נקבעים לפי כל מיני יחסי גומלין בין הטבלאות. למשל, לחברה יש, לא, בואו ניקח סתם. ליוזר יש about 1, אוקיי? אבל נגיד העמוד הזה, אז יש הרבה מאוד יוזרים שיכולים לעבוד בחברה הזאת. אז יכול להיות שיש הרבה יוזרים שמצביעים על אותה חברה. אוקיי, אז בעצם... אנחנו נדבר על זה סבבה, כאילו אני בטוח שזה, אני רק... זה עולם בפני עצמו, הדאטאבייס. לא, ברור, זה עולם בפני עצמו ש... כן, אוקיי, אז... אז חלק מהרעיון של השיעור הזה, רציתי להתחיל את זה באיזה... לזרוק כל מיני buzzwords לאוויר, ולהתחיל להסביר אותם, אבל זה היה פשוט נראה לי חופר, אז אמרתי, הם בטח יעלו תוך כדי. אז SQL, זה גם בטח מילה ששמעתם הרבה. מה זה SQL? זה השפה שבאמצעותה הם מדברים עם הדאטאבייס, בעצם מתשאלים את הדאטאבייס, אוקיי? בואו נחזור שנייה, אם כבר אמרת SQL, אז ניקח שנייה צעד אחורה, נחזור לדיאגרמה שלנו.
מה זה החץ הזה? החץ הזה שפונה מהקונטרולר לדאטאבייס, בחץ הזה קורית שאילתת SQL, אוקיי? Select, נכון, זה יכול להיות Select. כן, תסלחו לי, אני בטוח שיש פה מקום לכתוב טקסט, אבל אני מתעצל. אוקיי, מה זה בעצם SQL? אמרנו זה שפה שבאמצעותה אנחנו מתשאלים דאטאבייס, אנחנו מדברים עם הדאטאבייס, במקרה הזה זאת תהיה שאילתה שתגיד לי, ברמה הכי פשטנית, תביא לי את כל הפרטים על אורי קלאר, אוקיי? עכשיו, יכול להיות שאני לא צריך את כל הפרטים, נכון? כי בעמוד פרופיל שלי, בדף הראשי, לא צריך את כל הפרטים, אוקיי? אבל הוא אומר, נגיד, תביא לי את הפרטים הבסיסיים על אורי קלאר, שזה מה שאני מראה כאן, אוקיי? אז בעצם יש לי איזה שאילתה, SQL זה נקרא שאילתות, אז יש לי שאילתה שהולכת לטבלת יוזרס ושולפת ממנה את המידע על אורי קלאר, אוקיי? עכשיו יש לי עוד כמה דברים פה בעמוד, כל מיני פוסטים שמאלניים למיניהם, אז יש לי עוד שאילתה שהולכת ושולפת פוסטים, אז היא בעצם תלך לטבלת פוסטס, אוקיי? אנחנו נחפור טיפה בדאטאבייס, אבל שוב, זה מזל קצה המזלג, זה הולך להיות כאילו שיעור שיעסוק בכל הדברים האלה, אבל רק כאילו שתתחילו להבין את הדברים. בואו נראה איך נראית טבלת פוסטס של פייסבוק. היא נראית ככה, יש ID, יש content נגיד, שזה הטקסט של הפוסט, אוקיי. אבל גם לפוסט יש ID, ביוזר יש ID, לכל דבר יש ID משלו. כן, כן, הנה. אז אנחנו עכשיו בטבלת פוסטס, אוקיי? ה-ID הזה זה ה-ID של הפוסט הספציפי הזה. Okay. סליחה, אחד באמת זה לא דוגמה טובה. 100, אוקיי? זה לא קשור לאחד של של היוזר. אז יש content, יש איך? לייקים. לייקים, נכון? עכשיו לייקים זה כבר יהיה בטבלה אחרת, כן? אז בואו ננסה לחשוב מה בטבלת פוסטס, אוקיי? תיוגים. תיוגים. איזה תיוגים יש לפוסט? קשור לידים של יוזר אחר שתיארת שם. אוקיי, נכון. עכשיו תיוגים. כן, כן, נכון, ככה הם פשוט, זה רשום בשביל זה, זה רשום, זה צריך להיות שמור איפשהו בדאטאבייס, מי היוזרים שמתויגים באותו פוסט. עכשיו, בגלל שאפשר לתייג הרבה יוזרים בפוסט אחד, אז יש פה יחס שהוא נקרא יחיד לרבים. אז איך עובד יחס של יחיד לרבים? הוא צריך עוד טבלה, שנקראת טבלת תיוגים, שהיא מקשרת בין הפוסט לבין היוזרים שמתויגים בו. אוקיי, אז טבלאות יש המון, בוא נחשוב על דברים שהם נמצאים בטבלת הפוסטים, נגיד... נכון, זה בטבלאות כאילו שהן כושרות, אבל למשל, באיזה שעה הוא פורסם? אוקיי, מיקום, סבבה, מעולה. נגיד בפוסט יש איזשהו לוקיישן, נגיד יש בו איזה... מצב רוח, מעולה, מעולה. סבבה, אז יש לנו נגיד מצב רוח אופטימיסטי, סבבה? בטוח שיש גם טבלת מצבי רוח, אבל בוא נתפרע. מתי הוא נוצר? מתי הוא נכתב הפוסט, נכון? בדיוק, אז נגיד זה נקרא created at. ברובי לכל רשומה שנוצרת יש אוטומטית שדה created at. עריכות קודמות איפה הופיעו? עריכות... הרי זה מראה את כל ההיסטוריה של הפוסט. נכון, אני מניח שיש טבלת עריכות לפוסטים, אני כאילו קטונתי מלהתחיל לדמיין את הדאטאבייס של פייסבוק, כי זה בטח דאטאבייס מופרע, אבל כאילו... לא, שאלה אם כשאתה עושה עריכה זה לוקח את קונטנט, זורק אותו לטור אחר ומחליף אותו, או שזה פשוט שולח לטבלה אחרת לגמרי? כנראה שיש הרבה קונטנטים. כל פוסט, במקום שיש לו רק קונטנט אחד, זה בעולם פשטני. נגיד. אוקיי, אז אמרנו שזה עוד טבלה, אז עכשיו, אבל שדה אחד חשוב שרציתי להגיד, created at, לא יודע, בבוקר, סתם, אבל שדה חשוב שרציתי לשים פה זה user ID, מי היוזר שפרסם את הפוסט הזה, יש רק יוזר אחד שפרסם את הפוסט הזה, נכון? והיוזר הזה הוא אחד. אז איך תראה שאילתת SQL נגיד ששולפת לי את כל הפוסטים, זה יהיה משהו בסגנון, תביא לי את כל הפוסטים שבהם user ID שווה לאחד, אוקיי?
ואם עכשיו אני הולך לעמוד של מישהו אחר, אז היא תביא לי את כל הפוסטים שבהם היוזר ID הוא 2, אוקיי? אבל עכשיו זה יודע לייצר לבד מספרים עוקבים? המספרים העוקבים נוצרים לבד, כן. עכשיו, לדעתי נכנסנו כזה הכי עמוק לתוך דאטאבייס שחשבתי שאני אכנס כאן, אז כאילו אני אקח צעד אחורה, כי באמת כאילו יש פה שיעור שלם, ואני רוצה ככה לחזור לתמונה הגדולה. אוקיי, אז יש לנו שיטת SQL שאומרת, תביא לי את המידע שאני צריך בשביל להציג את העמוד שאני נמצא בו. אוקיי? הדאטאבייס מחזיר לי דאטה בצורה כלשהי. אוקיי, אז מה שחוזר לי מהדאטאבייס זה דאטה. הקונטרולר הזה יודע לקחת את הדאטה ולעשות איתו אולי דברים. יכול להיות שהוא צריך קצת לעשות עליו עיבודים. יכול להיות שביקשתי לפלטר את הדאטה, אולי ביקשתי לראות רק פוסטים מסוימים, אולי זה, אני לא יודע. אם הקונטרולר צריך לעשות לעבוד עבודה. והקונטרולר מחזיר לי תשובה. לא עובר דרך, יש פה איזה חץ מסולסל כזה, צייר אותו. קונטרולר לא עובר דרך הראוטר שוב, אלא הוא מחזיר את התשובה שלו ישירות לבראוזר, אוקיי? הדבר הזה, אני טקסט. אוקיי, הדבר הזה נקרא response, אוקיי? התשובה שהסרבר מחזיר נקראת response. זה מה שהארטיפקט מציג את המידע ולא השרת. בסוף הדפדפן תמיד מציג את המידע. כן, הדפדפן עוד יכול לעשות כל מיני... נכון, נכון. נכון, שבאמת אם הדפדפן הוא זה שאחראי לצייר, על ליצור את הדף, אז באמת תשובה קצת אחרת, אבל זה קצת ככה עמוק יותר. ניכנס לזה בהמשך. אוקיי, אז יצא לי פה ריספונס. סבבה. בואו נעצור שנייה. טוב, נעשה אולי גם עוד איזה 10 דקות, איזה הפסקה של כמה דקות, להתאושש. סבבה. אז מה זה ריספונס? אז ריספונס יכול לבוא בכל מיני צורות. הצורה שאנחנו נלמד אותה בתחילת הקורס, הריספונס שלנו תמיד יהיה דף HTML, אוקיי? אני שלחתי לשרת בקשה, הוא החזיר לי דף מוכן, קח את הדף הזה, תציג אותו כמו שהוא. עכשיו, הדף הזה זה לא דף, נכון? זה קוד, אבל הדפדפן, הוא יודע לקחת את הקוד הזה ולצייר את זה, אוקיי? שזה מאוד יפה מצידו בסך הכל. יש שם באמת הרבה חוכמה שאני בטח לא מכיר, אבל אוקיי, אז עכשיו בגלל שהריספונס של פייסבוק, אם אתם סתם רוצים לראות ככה פחות או יותר איך הוא נראה, לא בדיוק זה, אבל זה משהו מזעזע שאי אפשר להבין ממנו כלום, אוקיי, זה משהו של כאילו לא יעזור, אז בואו נסתכל על משהו טיפה יותר... נסתכל על משהו יותר קרי, שזה הריספונס של פייקבוק. אז בפייקבוק ה-URLים הם הרבה פחות מתוחכמים, במקום שיהיה פה איזה אורי נקודה קלאר, בוא נו, הוא יודע איך קוראים לי, ממש השם שלי URL, אני כאילו סלב, אז בפייקבוק ה-URLים הם /users/1. תביא לי את היוזרים, ותביא לי את היוזר מספר 1, אוקיי? הרבה יותר straight forward. זה עמוד הפרופיל, למי שלא היה בקורס חשיפה, אז פייקבוק זה אפליקציה מאוד בסיסית עם עיצוב מכוער שבתקווה אתם תיקחו את זה קצת יותר טוב, יש בה קצת באגים ויזואליים מכוערים, אבל זה עושה את העבודה. אז בואו נסתכל שנייה איך נראית התשובה שחוזרת מהשרת
אנחנו בדפדפן, ספציפית אין פה DNS, אוקיי? בוא נעשה ככה לשחזר לפי מה שעברנו עד עכשיו. הדפדפן, דפדפן, לחצתי Enter, יצא בקשה ל-DNS, עכשיו אין פה צורך ב-DNS, כי אני כתבתי כתובת שנקראת localhost, מה זה localhost? הוא אומר, תפנה למחשב הספציפי הזה שאתה נמצא בו, פורט 3000, זה הולך לאיזשהו פורט, שאלו אותי אפילו מה זה, אז הוא כבר יודע על איזה מחשב ללכת, אוקיי? איפה השרת הזה יושב, איך נראה השרת הזה? הנה זה הטרמינל שלי, הוא מראה את הלוגים של השרת, אם אני אעשה עכשיו Enter, אז אתם תוכלו לראות, השרת הזה מקבל תשובה, זהו, חזר מהר, אוקיי? הוא מקבל תשובה ומחזיר, זה השרת, אוקיי? אוקיי. היה לנו ראוטר, שזה הקובץ שהראיתי לכם קודם, הוא ידע ללכת לקונטרולר, אם אתם רוצים לראות מה זה הקונטרולר הספציפי הזה, אז הקונטרולר הזה נקרא Users Controller, אתם תכתבו אותו עוד אולי שני שיעורים, אתם תכתבו את הקונטרולר הזה, הגעתי ל-Users Controller, לפונקציה שנקראת Show, כי ביקשתי User ספציפי, והפונקציה הזאת יודעת להחזיר לי את התשובה עבור ה-User, היא הלכה לדאטאבייס, הדאטאבייס גם יושב על המחשב שלי מקומית, היא ביקשה את הפרטים עבור אורי, שזה השם שלו, התמונה שלו, about וסטטוסים, היא ביקשה את החברים שלי, היא ביקשה אולי עוד כל מיני דברים, והחזירה לי תשובה, אז סליחה, קצת סטיתי פה, מה שרציתי להראות לכם זה איך נראית התשובה שקיבלתי מהשרת, אז בואו נעשה את זה שוב. פילטר או משהו. מאוד לא יפה מה שקורה פה, שעושים פה פדיחות בזה. אול, הנה, בבקשה. זהו, סלחו לי. טוב, אז בואו נעשה את זה שוב. סבבה. אז כמו שאתם רואים, השרת החזיר לי הרבה דברים. הוא לא החזיר לי רק תשובה אחת, הוא החזיר לי הרבה מאוד קבצים כתשובה, אבל הקובץ שאני רציתי לראות זה הקובץ הזה. אני עכשיו נמצא פה בכלי דיבאגינג של כרום, אתם תלמדו להכיר אותו טוב מאוד. יש לי פה את הבקשה שעשיתי, זה ה-request URL, הסטטוס הוא 200, שזה אומר... סבבה, והנה הרספונס. איך נראה הרספונס? קצת יותר ידידותי מפייסבוק, אוקיי? מה שאתם רואים פה, מי שיצא לו פעם להתעסק, זה קוד HTML, אוקיי? סבבה, אז נראה לי זה מקום טוב לעצור בו לאיזה... כן, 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 בהחלט, בהחלט. לא, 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 אז תקשיבו, קודם כל... אז יש, אני פתחתי קבוצה, שהקבוצה הזאת זה יהיה איזשהו פורום תמיכה, ואני אשלח לכם את הלינק אליה, סבבה, אז כרגע היא ריקה, אבל אתם תצטרפו אליה, ופה אני אפרסם את כל הדברים, וזה יהיה גם מקום לשאול שאלות, ואנחנו נדבר, וכאילו, אני מאוד מקווה שזה יהיה איזשהו פורום תמיכה, אז פה אני גם ארשום את כל הדברים. אז אני אשלח לכם אחרי השיעור את הלינק לקבוצה, בסדר? טוב, אז בפיסת העולם הקטנה שלנו אנחנו נמצאים עכשיו ב-response. מה כולל response? איזה סוגי קבצים חוזרים ב-response? אז בואו נעשה איזה ריבוע כזה. יש ריבועים. הנה.
טקסט. איך אני אעברי בו, טקסט. לא, יש פה טקסט. אוקיי, אז איזה סוגים של ריספונסים יש לנו? איזה תשובות, איזה קבצים חוזרים לנו בריספונס? יש לנו HTML, יש לנו CSS שחוזר בתור ריספונס, יש לנו קבצי JavaScript שהסיומת שלהם זה JS, יכול להיות לנו ריספונס מסוג JSON, שJSON זה לא בדיוק קוד, אלא זה מין צורה להעביר דאטה. נניח עכשיו אני לא רוצה להביא לך עמוד, קח עמוד, תצייר לי אותו, אני רוצה להביא לך דאטה. נניח סתם, פייסבוק, אני עכשיו הולך בפין, אתם רואים שנטען פה דברים, ואם עכשיו אני גולל אז נטען פה עוד ועוד ועוד, הוא הולך ומביא את הדאטה, אוקיי? אז הוא הולך כל פעם ושולף את הדאטה, אז הוא לא מבקש כל פעם עמוד HTML, אלא כנראה מה שהוא מבקש זה איזושהי פיסת מידע בצורה JSON, והוא כבר יודע איך לצייר אותה. בדיוק, הוא טען את העמוד, והוא לא רוצה עכשיו לעשות לך ריפרש כל פעם שאתה זה, אז אנחנו נדבר גם בהמשך, זה איזושהי טכניקה... או טעינה אקטיבית כזאת. בדיוק, טעינה מאחורי הקלעים, זה נקרא AJAX, אולי גם שמעתם את זה, זו גם מילה שנזרקת הרבה, AJAX זה טעינה מאחורי הקלעים, בלי לטעון את העמוד מחדש. זה היום תכלס כבר הכל עובד על זה, כי זה חוויית משתמש הרבה יותר טובה. אוקיי, סבבה. אז יש לנו את הריספונס של פייקבוק, שהוא סך הכל די בסיסי, מדובר פה בקוד HTML, מה שאתם רואים פה זה קוד HTML, ובואו ניקח את הקוד הזה. עכשיו, אני הולך לפתוח משהו שנקרא CodePen, זה אני... ממליץ לכם בחום, זה כלי שהוא מאוד מאוד נוח. CodePen זה פשוט מקום שאפשר לזרוק קוד, ואנשים זורקים פה קוד שעושה דברים מגניבים מאוד, כמו הדברים שאתם רואים כאן, אבל כל דבר בעולם. בואו נעשה New Pen, אוקיי? איך נראה CodePen? יש פה שלושה בלוקים. יש פה HTML, CSS, JavaScript. מדובר פה ב-Client Side, אוקיי? דברים שהם בצד הלקוח בלבד. ויש פה למטה את התוצאה. אז בואו ניקח את הריספונס שלנו, שזה ה-HTML הזה, ניקח אותו כמו שהוא, נעשה לו copy-paste פה לתוך ה-HTML, אוקיי? מה, זה משגיאה? סבבה, בסדר. תודה. איך אני מעלים את השגיאה הזאת? כי CodePen, כאילו הבוקסה הזאת של ה-HTML, זה כבר כולל את ה-HTML, body, והוא אומר, תשים רק את הקוד, נטו, בלי כל השטויות האלה, אני לא צריך את זה. טוב, אבל די, כמו ככה אתה תוקע לי את זה, זה לא יפה. סבבה, בסדר. אוקיי, אז בואו נראה את העמוד שלנו, שהדבקתי פה נטו את ה-HTML. מה זה HTML? HTML זה שפה בסיסית מאוד, שקובעת מה אני הולך לראות על המסך. היא בעצם אומרת לי, זה האלמנטים שאתה הולך לצייר על המסך. עכשיו, לקחתי את זה, הדבקתי את זה כאן, איך זה נראה? נראה ממש מוזר, מה זה הפוסטים האלה, מה זה הזה, למה התמונה כזאת היא ענקית, מה, כאילו, זה ממש לא נראה כמו זה, כאילו, זה נראה כמו עמוד, נכון? זה נראה כמו כלום. אז, מה בעצם לוקח אותי מכאן לכאן, אוקיי? אמרנו HTML קובע את מה שאני אראה על המסך, וכל מה שאתם רואים פה זה אחד לאחד כל האלמנטים שאני רואה פה על המסך. לא חסר פה אף אלמנט. זו שאלה בדיוק, איך אתה רואה אותם? מה גורם לדברים להיראות כמו שהם נראים? אז HTML זה קובע מה אתה תראה, ואז נכנס לנו CSS. בדיוק, שהוא קובע איך יראה מה שאתה רואה. עכשיו, במקרה של פייקבוק ושל רוב האתרים, ה-CSS חוזר בקבצים נפרדים, אפילו פה זה חוזר בכמה קבצים. בדרך כלל, אם עכשיו זה היה אתר בפרודקשן, מה שנקרא, אתר מבצעי, אתר פעיל, אז הייתי כנראה מחזיר קובץ אחד של CSS, אבל פה זה חוזר בקבצים מפוצלים, יכול לדבר על זה. אז עכשיו אני אעבור שנייה על כל אחד מהקבצים האלה, אני אקח את הקוד, ככה נראה קוד CSS, אוקיי? סתם שתכירו. ואני אדביק את הקוד הזה בבוקסת CSS שלי. אוקיי? הקוד פן הוא מתרפרש אוטומטית. אתם רואים? פתאום
כבר דברים נראים יותר טוב, אוקיי? כבר הפוסטים נראים. אני הדבקתי מתוך קובץ posts.css, אז כבר פתאום הפוסטים צוברים תאוצה. scaffold css זה איזשהו קובץ כזה כללי של הגדרות בסיסיות. אז בואו נדביק אותו, נראה מה הוא ייתן לנו. עוד קצת צורה לדברים. עכשיו, יש פה קובץ שנקרא users css. נדביק אותו, או, כבר הרבה יותר צורה, נראה הרבה יותר טוב. מה עוד יש לנו? application css, יש פה קצת קוד, בואו נדביק גם אותו. אוקיי, לא הוסיף לנו המון, הוסיף לנו את הצבע הכחול. יש פה עוד קבצה CSS, friendship, לא זה קובץ JavaScript, JavaScript, JavaScript. אוקיי, זה הקבצה CSS שלנו, סבבה, הנה, כבר נראה כמו הפייקבוק שאנחנו מכירים ואוהבים. מה חסר לנו? חסר לנו את התמונה. אוקיי, למה אין לי פה את התמונה, את הלוגו היפה? כי התמונה זה גם משהו שהשרה תחזיר, סליחה, שכחתי לכתוב את זה בסוגי דברים, ריספונסים ששרת יודע להחזיר, אז הוא יודע גם להחזיר אימג'ז, בכל מיני סוגים. אז יש פה את הלוגו הזה, שאם נסתכל רגע בריספונס, אז בואו נחפש אותו, הנה, זה כל הקבצים שחזרו, אחד מהם זה היה הלוגו, סבבה, אז הוא לא נמצא בקודפן, קודפן מכיר רק את מה ששמתי לו כאן, שזה HTML ו-CSS, הוא לא מכיר את התמונות. למה הוא מכיר את התמונות האלה? זה בטח קישור. בדיוק, נכון, זה קישור. זה קישור עכשיו לפייסבוק הזה בעצם. נכון. נכון, אז בדיוק, זה באמת קישור. התמונה של הלוגו זה תמונה שהיא חיה מקומית על המחשב שלי, והשרת שהוא כרגע המחשב שלי יודע להגיש אותה כריספונס. התמונות האלה, זה כמו, נגיד, הראיתי לכם בדאטאבייס של פייסבוק, שהם שומרים עבור כל יוזר לינק לתמונת פרופיל שלו, אז גם בפייקבוק אני שומר לינק לתמונת פרופיל, והתמונות האלה חיות באינטרנט, אז באמת, הקישור הזה הוא עובד, ובגלל זה אני יכול לראות אותו גם בקודפן. אוקיי, אז בעצם זה הריספונס שלנו, שהוא כולל קבצי HTML, CSS, JavaScript. אוקיי, אז עכשיו תכלס, הדיאגרמה שלנו היא בגדול גמורה, כמעט וסיימנו אותה, אז כאילו יש קצת זמן לשאלות. שצריך להוריד. אוקיי, סבבה. אז רגע, אז שנייה, אני מדבר על החלק האחרון, ואז אני מדבר הלאה, ואז נחזור אולי לעוד קצת שאלות. תוכנות שצריך להוריד, שנייה, כבר הוריד את העמימות. אז אוקיי, החלק האחרון, בגדול השרה תחזיר לי תשובה מוכנה, נכון? אמרתי לכם שהשיעור ייגע במה שקרה מהרגע שלחצתי על Enter ועד שקיבלתי את התשובה, זהו, בגדול נגענו בזה, לחצתי Enter, קיבלתי את התשובה, אפילו ראיתם איך לקחתי את התשובה הזאת שקיבלתי, ובקודפן כאילו כבר יצרתי אותה, ויש עוד חלק אחד שלא דיברנו עליו, שהוא נקרא JavaScript, אוקיי? שוב, אני לא הולך לזרוק פה אחוזים באוויר, אבל המון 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 אחוזים מהפיתוח ווב היום זה JavaScript. אני בעבודה שלי כותב כמעט רק JavaScript, אני כותב את ה-HTML בתוך ה-JavaScript, את ה-CSS בתוך ה-JavaScript, הכל נבלה פנימה, כאילו באמת, בימינו זה הכל JavaScript. אז מה זה JavaScript? אם HTML קובע מה אני אראה, CSS קובע איך אני אראה את זה, JavaScript קובע איך העמוד שלי יתנהג, אוקיי? בעצם כל התנהגות שקורית לאחר מעשה, נגיד עכשיו לחצתי פה, והופה, הנה, friend request בלייב מחניך פה בקורס. אז ראיתם, לחצתי על זה, פתאום נפתח פה איזה פופ-אפ, אוקיי? איך זה קרה? זה לא ב-HTML, HTML זה סטטי, זה קוד ששם דברים על המסך. CSS, זה אומר לי איך דברים יראו, אבל כאילו, אוקיי, למה אני לא רואה את זה כאן? JavaScript זה מה שגרם ללחיצה הזאת לפתוח את הדבר הזה, אוקיי? בוא נעשה איזושהי הדגמה... הדגמה ככה חיה של JavaScript. אוקיי,
נעשה לכם את ההדגמה, נעשה את זה על הכותרת. אוקיי, איך נראה JavaScript? הוא יכול לבוא בכל מיני צורות, אבל צורה אחת שהוא יכול לבוא זה בתוך ה-HTML שלנו. אז בואו נעשה דוגמה ל-JavaScript, מקווה שזה יעבוד. הדר זה זה, זה הדבר הכחול הזה. הדר זה אלמנט HTML הזה ששולט על ההדר שלי. אני אכתוב פה on click, ומה אני רוצה שיקרה on click? תעשה לי alert you clicked me. סבבה. אוקיי, אז הנה, כבר הוספנו, הדף שלנו היה סטטי לחלוטין, והנה הוספנו לו פתאום טיפה חיים. לחצנו על ההדר, פתאום הופיע alert שאומר you clicked me, אוקיי? זה JavaScript, קצה מזלג, זה עושה עוד המון דברים, ואנחנו נגיע אליהם ונלמד אותם. אוקיי? עכשיו. JavaScript כאילו מתרגם את הלחיצות של המשתמש על הדברים. בגדול, כן. JavaScript הוא יודע לתפוס איבנטים. איבנטים זה... Notification, הלחיצות. זה יכול להיות איבנטים. בגדול, זה בדרך כלל אינטראקציות. זה יכול להיות לחיצה, זה יכול להיות הזזתי את העכבר, זה יכול להיות הכנסתי את העכבר לתוך גבול של תיבה מסוימת, ואז משהו קרה. ולתוך טקסטבוקס. לתוך טקסטבוקס, כן. דווקא טקסטבוקס זה משהו ככה של הדפדפן, כאילו שלחצתי פה, עצם זה ששמתי פה, זה, כל הדברים האלה זה לא JavaScript, זה התנהגות שהיא של הדפדפן. אז זהו, זה באמת יודע לקלוט את כל סוגי האירועים האלה, לחצתי, עשיתי ככה, עשיתי דאבל קליק, גררתי, הפלתי, כל דבר כזה, זה יודע לתפוס אותם ולהגיב להם בהתאם. זה JavaScript כאמור. אוקיי, אז בואו נדבר שנייה על מה הלאה. כאמור, הקורס שלנו הולך לגעת בכל חלקי הדיאגרמה הזאת. אנחנו הולכים לייצר אפליקציה, אנחנו הולכים לייצר שרת, יהיה לנו ראוטר, יהיה לנו קונטרולרים, יהיה לנו דאטאבייס, יהיה לנו דאטה בדאטאבייס, הדאטאבייס יחזיר לנו תשובות שזה עמודים, שיהיה בהם HTML ו-CSS ו... הם יראו יפה, ואז בהמשך יהיה בהם JavaScript, וגם הם ידעו להתנהג בצורות מגניבות. זה מה שאנחנו הולכים ללמוד בקורס. מבחינת תוכנות ומה אנחנו הולכים להתקין וללמוד. אז הפריימוורק זה איזושהי תשתית של שבונה אפליקציות, אז הדבר שאנחנו הולכים ללמוד נקרא Ruby on Rails, אוקיי? Ruby on Rails, סבבה, אז זה כבר דבר ראשון. מפה עם PC, עם Windows, הרוב יש פה מישהו שהוא עם Mac או עם... כולם פה בווינדוס, סבבה, אוקיי. אנחנו חיים יותר קשים, סתם, אבל לא, זה יתקדם קצת מאז, אבל בגדול בווינדוס יש, זה נקרא לדעתי Rails Installer, כן, אוקיי, אז כבר, הנה פוסט ראשון לקבוצת פייסבוק שלנו, סבבה. אז בואו נדבר שנייה על מה ה-Rails Installer מתקין לנו. אתם מורידים פה רובי 2.2 או רובי 2.3, לא יודע, בואו נוריד 2.3, אין לי מושג מה ההבדל ביניהם, לא אכפת לי. Rails 5, טוב, זה לא משהו האמת, אבל כי אנחנו הולכים לעבוד עם Rails 4, כי רז 5 זה חדש מדי, ועוד אין מספיק שאלות בגוגל על איך פותרים שם דברים. אוקיי, אז מה זה הולך להתקין לכם?
זה יכול להתקין לכם על המחשב רובי. רובי זה השפת תכנות הבסיסית שאנחנו הולכים לתכנת בה, וצריך להתקין משהו כדי שהמחשב ידע איך לקרוא אותה. זה הולך להתקין משהו שנקרא Rails. Rails זה משהו שבנוי ברובי, וזה בעצם התוכנה, אפשר לקרוא לזה, או החבילה שבאמצעותה אנחנו בונים את האתר. Bundler זה איזשהו משהו שמתקין כל מיני חבילות, אנחנו הולכים להשתמש בכל מיני חבילות, open source, אם יצא לכם לשמוע את הביטוי, Ruby on Rails זה קוד פתוח, זה אומר שזה פתוח לכולם, כל אחד יכול לתרום לזה, כל אחד יכול לראות את הקוד, ויש המון חבילות קוד פתוח שאנחנו נשתמש בהן. Git, זה הולך להתקין לכם על המחשב שדבר שנקרא Git. מה זה Git? Git זה בעצם הדרך שבה מאחסנים קוד. אתם כותבים קוד, בסופו של דבר זה קבצי טקסט ששמורים לכם על המחשב, אתם לא רוצים לאבד את הקוד, אתם דוחפים את הקוד לשרת בענן שהוא שומר לכם על הקוד, ואז אם מישהו באוקראינה עכשיו רוצה לקחת את הקוד שלכם ולתפור לכם איזה פיצ'ר, כי שילמתם לו שיעשה את זה, אז הוא יכול לעשות את זה דרך גיט, אוקיי? SQLite זה איזושהי תוכנה לדאטאבייס, שבעצם זה הדאטאבייס, אוקיי? שיהיה לכם, אין לי מושג מה זה TinyTDS, אני לא יודע, SQL Server Support, ואני לא יודע מה זה DevKit, אבל זה לא מעניין. זהו, זה מה שהולך להיות מותקן לכם, בגדול זה התקנה של קליק וזה אמור להתקין את הכל, אוקיי? רק להביא את הלחוץ, מורידים את כל השאר. כן, זה מוריד לכם קובץ. אני חושב שכן. כן, זה פאקג', זה מורידים את הכל, זה אינטל אותך אם את רוצה. כן, זה בטח שזה אינסטולר, זה כזה אקזה שאת מריצה והוא יתקין לך את כל מה שאת צריכה. זהו, עכשיו אחרי זה הבעיות עולות קצת שמתחילים להריס את הדברים, אבל קודם כל, היי רגע, אולי יש רז אינסטולר עם רז 4, זה הרבה יותר נחמד. רז 4. טוב, אני אחפש אחרי זה, כי אני רוצה שתתקינו רז 4 ולא רז 5, לא שזה כזה בעיה אחרי זה להתקין רז 4, כן? אבל בסדר, אז תתקינו את הרז אינסטולר, אחרי זה אנחנו נתקין רז 4 במקום רז 5. אוקיי, אז זה דבר אחד, להתקין עכשיו. עם מה אנחנו נעבוד? בגדול צריך איזשהו טקסט אדיטור, אוקיי? שבאמצעותו אנחנו עורכים את הקבצים שלנו. ברובי אני בדרך כלל משתמש בסבליים טקסט, אוקיי? סבליים טקסט 2, יש לדעתי סבליים טקסט 3 גם, אין באמת הבדל. כן. כן, לא, האמת שנכון. נוטפד פלוס פלוס, כן. למה? כאילו ישר. זה, אין בזה הרבה פונקציונליות, כאילו. כן, אבל בעברית זה רץ, זה לא סבל בכלל. כן, אבל תראו, זה לא נורא, אני בניתי באמת איזשהו משהו בעברית, וזה היה קצת מציק, אבל זה לא סוף העולם. כאילו, את כותבת רגיל, זה כותב לך זה הפוך, אבל אבל נגיד, את לא קוראת למשתנים שלך בעברית, נגיד. לא. והקוד עצמו הוא באנגלית, אז כאילו. הכתוב עצמו. כן, אני חושב שתחס בפייקבוק נראה לי כאילו אנחנו נעשה, נכתוב את זה באנגלית פשוט, אבל בוא נראה, אני יודע, IDE, זה נקרא IDE with Hebrew support. IDE זה שם כללי לכל תוכנה שכותבים בקוד. אני לא מכיר את השמות האלה, ליקס, כולם כותבים פה שהם שונאים את זה. אז בגדול סבליים זה אחלה, זה לא משהו בעברית, אבל אז רגע, אז מה אתם משתמשים? אה, בנות כאלה. לא, ממליצים לנו להשתמש בסבליים, אבל כן. אני אגיד לכם מה טוב בסבליים, שאולי יש את זה גם בנוטפד, אבל הצבעים יותר ידידותיים, ו
הוא גם, יש לו כל מיני פקג'ים כאלה של רובי, בדיוק, גם קיצורים, הוא נגיד, הוא יודע רובי, ברובי פונקציה נכתבת ככה, אז הוא יודע שאם כתבתי דף, אז הוא צובע לי באדום את זה, את הפתיחה והסגירה, והוא צובע את השם של הפונקציה בזה, ושמות של מודלים הוא יודע לצבוע בצבע כזה, ושמות של לא יודע מה הוא צובע בצבע הזה, אז זה נחמד, זה עוזר, יש באמת... כן, לג'ייד בריינז יש, יש להם, זהו, אז אתם יכולים להוריד... יש רובי מיין, אוקיי? זה נקרא רובי מיין, זה ה-ID שלהם לרובי, הוא אחלה, יש בו ים בפונקציונליות. אבל זה חינמי? מה? זה בחינם? כן. גם האנדרואיד סטודיו זה גם של... זהו, אני גם, אני עובד עם WebStorm בעיקרון, שזה גם שלהם. יש שם גם קיצורים והכל, והוא יודע להשלים לבד, ממש נורא. אז זהו, אז רובי מיין, מי שרוצה, זה באמת גם אחלה. הבעיה של זה, שזה כבד קצת, כאילו זה... זה מקום סבליים, אבל אני לא יודע, אם המחשב שלכם הוא לא סוס עבודה, אז זה קצת כבד, הרובי מיין. סבליים זה כאילו נטו טקסט עם קצת צבעים, וזה לא צריך יותר מזה. מה עוד אנחנו נעבוד איתו? אנחנו נעבוד עם הטרמינל בווינדוס, זה נקרא PowerShell, נכון? יש מצב? כן. כן, אז אנחנו נעבוד עם זה, זה כבר יש לכם. זהו, זה הדברים שאנחנו נעבוד איתם, לפחות כרגע. יש לנו? זה כבר יורד בחבילה? זה כבר יש את זה בווינדוס, כן. זה נקרא PowerShell, זה טרמינל, דרכו אנחנו מריצים את הפקודות. אוקיי, של, ובגלל ש, טוב, בשבוע הבא אנחנו כבר נתחיל להיכנס, אנחנו ניצור את האפליקציית רובי הראשונה שלנו, שזה יהיה פייקבוק, אנחנו נלמד איך היא נראית, איך היא בנויה, שנייה, אני... בגדול יש לכם פה איזה טוטוריאל, זה מראה להתקנה, כן. אז בעיקרון יש לכם את הרלז אינסטולר שהוא מתקין לכם הכל, ופה יש לכם איזשהו מדריך, זה המדריך הרשמי, שהוא אומר לכם את כל הדברים שאתם צריכים לעשות בשביל לייצר אפליקציה. בגדול כל מה שאתם צריכים זה לעשות רלז ניו פייקבוק, בום, יש אפליקציה. אוקיי, ואז... אתם זורמים איתו, אתם עושים את מה שהוא אומר, אם הכל עבד, הכל טוב ויפה. אם קיבלתם כל מיני שגיאות, אוקיי? אז בסה ותכתבו בפורום ואנחנו נתחיל לטפל בזה. אוקיי, אז אם אתם מתקינים מה שאתם מתקינים בבית, אז תעשו אולי ככה את ה-getting started הזה, רק שתראו שבאמת הכל עבד לכם. הרצת שרת רייז. בסדר. אתה שלח בקבוצה? כן. ועוד דבר שהייתי רוצה שתעשו ככה בזמנכם פנוי עד השיעור הבא, זה משהו שנקרא tryruby.org, אוקיי? tryruby זה משהו, זה אפליקציית ווב קטנה וחמודה, שמלמדת רובי. בגדול זה איזשהו דבר כזה, יש לכם פה בצד איזה מין טרמינל, הוא אומר לכם פה איזה דברים אתם, הוא פחות או יותר אומר לכם איזה דברים אתם צריכים לעשות. סבבה, הוא ממש אומר לכם, הנה עכשיו תכתבו 2 פלוס 6, ורובי נתן לכם 8, אוקיי? ואז הוא אומר לכם שאתם יכולים לעשות 4 כפול 10, או כל דבר כזה, זה ממש מין שיעורים... מה זה? לדעתי, תכלס, אם עושים את זה מההתחלה עד הסוף, זה לוקח אולי משהו כמו חצי שעה נגיד. כתוב פה רבע שעה. פגע, זה יותר טוב. אני יודע, למי ש... לא יודע כמה זמן לוקח הם לקרוא את ההסברים, אבל רבע שעה, חצי שעה, משהו כזה, זה כבר נותן לכם מושג בסיסי וטוב, מה זה רובי, איך כותבים, משתנים, איך משתמשים בהם. פונקציות אולי יש פה, אני לא בטוח.
אז זהו, אז הייתי שמח שתעשו את הדבר הזה, זה ככה ייתן לכם איזשהו בסיס טוב להתחלה. נראה לי שזהו בגדול. עד לפעם הבאה. זהו, יש לכם איזה שאלות פה על איזה חלק מה שדיברנו עליו, דברים כלליים להמשך. פגז, מקווה שלא התשתי אתכם יותר מדי. הדברים היו בגדול ברורים, מקווה. סבבה. אז באמת אל תצפו כאילו לצאת מהשיעור הזה, אתם לא אמורים לדעת איך נראה דאטאבייס, או מה זה HTML, או מה זה CSS, ואיך זה נראה, ואיך זה עובד. אתם אמורים להבין מה השלבים שקורים, בקשה, תשובה, ככה בהמשך שאנחנו נדבר על כל המושגים האלה, אז אנחנו נחזור לכל הנקודות האלה, וככה זה יישב לכם בראש. זהו. תודה לכם. אז זהו, אז הבנתי ששבוע הבא הקורס של השוק ההון הוא מתחיל מוקדם יותר, אז אנחנו נוכל כן להיפגש בשש. הם מתחילים ברבע לארבע, זאת אומרת שהם מסיימו ברבע לשש. זאת אומרת שאנחנו יכולים להיפגש בשש. אני צריכה גם משהו קבוע, אני לא יכולה לדעת. אני מבין. אתם מסיימים בשבע? אוקיי, סבבה. ברור. זהו, אז כאילו אני מבין שצריך איזה משהו קבוע. מצד שני, השעה הזאת היא קצת בסה, אז כאילו כל פעם שאפשר להקדים אותה, אני לא יודע, אם כן, סבבה. מה זה? מה אתה אומר? זה אמור להיות תמיד בשעה הזאת, או כמה מפגשים דעת. אז הרעיון היה שנתחיל מזה, ואז כאילו תוכניות יתחיל להסתיים פה, ואז ייפתחו עוד מועדים יותר סבירים. אז כאילו אמרנו שנתחיל בשעה הזאת ונשפר בהמשך. אני באמת, אני מאוד, אני מקווה ומאמין שלא כל השיעורים, שלא עד סוף הקורס אנחנו נהיה בשעה הזאת. זהו, שביעי ינואר זה המפגש האחרון שלהם. כן. כן. סבבה. שבוע הבא זה היום בשבע. אז בגדול, לפחות כאילו, במינימום נעדכן שבוע מראש כזה. טוב, נעשה סטופ, חבל על זה. הקלטתי, ועכשיו... שבוע הבא אני...